מלחמה נגד קוריאה. בואו נדבר על מלחמות העבר והעתיד. מה אתה חושב? איך להסיר את משטר הרשע בצפון קוריאה? למה המשטר רשע? מה זה טוב ומה זה רע? צפון קוריאה, רשמית הרפובליקה העממית הדמוקרטית של קוריאה, היא מדינה במזרח אסיה. היא מהווה את החצי הצפוני של חצי האי הקוריאני וגובלת בסין ורוסיה מצפון, ודרום קוריאה מדרום באזור המפורז הקוריאני. ב-1948 הוקמו ממשלות נפרדות בקוריאה, הרפובליקה העממית הדמוקרטית של קוריאה הסוציאליסטית והסובייטית בצפון, והרפובליקה הקפיטליסטית, המיושרת למערב, בדרום. נפילת ברית המועצות ב-1991 הביאה אז לירידה חדה בכלכלת צפון קוריאה. מ-1994 עד 1998 סבלה קוריאה הצפונית מרעב שהביא למותם של בין 240,000 ל-420,000 איש, והאוכלוסייה ממשיכה לסבול מתת-תזונה. צפון קוריאה היא דיקטטורה טוטליטרית עם פולחן אישיות מקיף סביב משפחת קים. מה אנחנו רואים בצפון קוריאה? אנחנו רואים שלא אנשים אין דת שם. כולם אתאיסטים כמו בברית החברה. כולם מתים והולכים לגיהינום בגלל האתאיזם שלהם. גם אנשים בברית המועצות מתו באתאיזם ואכלסו גיהינום כמותם. רק חלק מהם הצליחו להתנצר ולהצטרף לכנסיות בפטיסטיות. כל המשתתפים בכנסייה האורתודוקסית משתתפים בעבודת אלילים ותפילות למרי האמתה, לקדושים ולעצמות מיתות, וזה פוסל אותם מלהיות נוצרים ומוביל אותם לגיהינום גם לעבודת אלילים. אז, האם המשטר הסובייטי היה הסיבה לאתאיזם? כן. מה עם סין? גם סין היא רפובליקה סוציאליסטית. כולם אתאיסטים שם עם מספר מצומצם של נוצרים. האם המשטר הסובייטי היה הסיבה לאתאיזם? כן. מה עם קובה הקומוניסטית? ב-1940 יישמה קובה חוקה חדשה, אך התסיסה הפוליטית הגוברת הגיעה לשיאה בהפיכה הקובנית ב-1952 ובדיקטטורה שלאחר מכן של פולג'נסי ובטיסטה. ממשלת בטיסטה הופלה בינואר 1959 על ידי תנועת ה-26 ביולי במהלך המהפכה הקובנית. המהפכה היא הקימה שלטון קומוניסטי בהנהגתו של פידל קסטרו. האם הם נוצרים בקובה? רק 3% מהאוכלוסייה שלהם הם נוצרים המסרבים להיות אתאיסטים וקתולים העוסקים בעבודת אלילים. מה עם המשטר הסובייטי של ניקרגואה? רק 37% הם נוצרים שם. כל השאר הם אתאיסטים ועובדי האלילים הקתולים. בידוד כלכלי של קובה וניקרגואה מאמריקה גרם לעוני. באותו אופן כמו צפון קוריאה סובלת גם מעוני. רק סין מסוגלת להתפתח בזכות הכלכלה החזקה שלה. אז, למעשה משטרים פוליטיים משפיעים על האוכלוסייה וגורמים לשגשוג או עוני. האם עלינו לשנות אותם? כמובן. האם עלינו לחולל מהפכות? דרך בחירות בלבד. אלוהים נגד התקפות צבאיות על הממשלה. האם אלוהים רוצה להשמיד את צפון קוריאה? כן. האם אלוהים רוצה להשמיד את דרום קוריאה עם 20% מהנוצרים? 20% זה מספר קטן של אנשים. אלוהים רוצה ישועה עבורם אבל המלחמה עם האתאיסטים הצפון קוריאנים ברורה. אלוהים הראה לנו בתנ"ך כיצד ניתן להשמיד משטרים. החופש הושג בעיראק, כפי שהיא מסומלת על ידי הפלת יפסל של סדאם. כמו כן, חופש יביא לעולם כולו כאשר המערכת הביבלית תושמד בכוחו של אלוהים. ביבל או שלטון השטן, מקום מגורים של שדים, יושמד בקרוב על ידי אלוהים. מלך בבל הוא השטן. הוא יקלו בכלא שנקרא גיהנום, שנבנה על ידי אלוהים מתחת לאדמה בשכבות מתחת לאדמה של הפלנטה שלנו. כמו בעבר, אלוהים הרס את המגדל הביבלי, שאנשים ניסו להקים על הפלנטה שלנו כדי להיות מקום מגורים לאלים האשורים או הקרובים השדים. אלוהים עומד להרוס את שלטונו הביבלי של השטן על הפלנטה שלנו. המסופוטמים הקדמונים האמינו שהאלוהיות שלהם חיו בגן עדן, לאחר היסטוריה מוקדמת יותר של ביקור בכדור הארץ בטקסטים המיתולוגיים. האנונקי הם אלוהיות בפנתיאון. אלוהיות במסופוטמיה העתיקה היו כמעט אך ורק אנתרופומורפיים. הם נחשבו כבעלי כוחות יוצאי דופן ולעיתים קרובות נתפסו כבעלי גודל פיזי אדיר. האמינו שהאלוהיות העיקריות של הפנתיאון המסופוטמי, שכללו את הקרובים הנקראים אנונקי, משתתפים באספת העלים, שבאמצעותה קיבלו העלים את כל החלטותיהם. אספה זו נתפסה כמקביל אלוהי לשיטת החקיקה הדמוקרטית למחצה. ממלכת השטן הנקראת בבל עלי אדמות תושמד ופלסטין תושמד. אלוהים אמר שהוא הולך להשמיד את אסור. מה זה אסור? איראן, טורקיה, עיראק. כלומר אלוהים ירסק טורקים, איראן, ערבים בשטח ישראל, על הרי תדרוך אותו. הרס המגדל הביבלי היה כמו פיצוץ גרעיני,
שגרם להפרדה של אנשים לקבוצות עם מוטציות אפשריות, עשוי להשפיע אפילו על הדיבור שלהם, מה שגרם ליצירת שפות נפרדות. חורבן בבל, או אולי פלסטין אם מישור יהיה כזה. בואו נדבר היום על אישור, איראן, טורקיה, עיראק, כדי לראות איך אלוהים נוטה כדי לירסק טורקים, איראן, ערבים בשטח ישראל. עלינו להתחיל מתיאור הנביא דניאל בתנ"ך המראה את העתיד שניתן למלך נבוכדנצר מבבל בחלום. החלום הזה של דניאל פרק ב' מראה של פרס או איראן יהיה תפקיד בולט. נבואה זו עוסקת בחלום אשר חלם נבוכדנצר בלילה. החלום היה על אליל שנראה במישורי שנער, עיראק. בקטעים מסוימים, גרסאות מסוימות של התנ"ך מתרגמות את המילה לשנער כבבלוניה למען הבהירות. שנער היה המיקום של מגדל בבל. בבל בעיראק שולבה בממלכה הפרסית. עתה, הו המלך, התבוננת, והנה, תמונה נהדרת. התמונה הנהדת הזו, שהדר שלה היה מצוין, עמדה לפניכם, והצורה שלו הייתה מדהימה. ראש הדימוי הזה היה מזהב משובח, חזהו וזרועותיו מכסף, בטנה וירחיה מברונזה, רגליה מברזל, רגליה מקצתן מברזל וחלקן מחמר. התבוננת בזמן שנקרתה אבן ללא ידיים, שפגעה בתמונה על רגליה של ברזל וחמר, ושברה אותן לחתיכות. ואז נמחצו הברזל, הטיט, הנחושת, הכסף והזהב, והפכו לימוץ מגורן הקיץ. הרוח נשאה אותם משם, כך שלא נמצא זכר מהם. והאבן הפוגעת בצלם הפכה להר גדול ותמלא את כל הארץ. אז, החלום היה על אליל שנראה במישורי שנער ולאליל היה ראש זהב. החלק הבא באזור החזה והזרועות היה כסף. בהמשך הוא נכנס לפליז והרגליים היו עשויות מברזל. לבסוף, ממש בחלק התחתון יש לנו את כפות הרגליים עם 10 אצבעות, והן היו חלקן עם ברזל וחלקן עם חמר מירי. החלום לא נעצר בדימוי הזה. הרי המרחוק נבוכדנצר ראה סלע שנחץ ומצלה ההר ללא ידיים. הוא התגלגל במורד צלע ההר הישר לתמונה. הוא פגע בכפות הרגליים במקום שבו אצבעות הרגליים מורכבות מברזל ומחמר. זה הפיל את התמונה הזו על צדה, ואז הסלע הפיל את שרידי התמונה הזו להיאבק. רוח באה ומעיפה את האבק הזה לכל אזורי כדור הארץ. זה היה החלום. דניאל גילה לנבוכדנצר על מה החלום בפירוט ספציפי. זאת תחילתו של הפרשנות. נבוכדנצר היה ראש הזהב באימפריה הביבלית שלו. אתה ראש הזהב, ואחרי שתקום, נמצא כרונולוגיה נכנסת, תקום ממלכה נוספת הנחותה ממך, בכוח, סמכות והיקף, אשר תשלוט על כל הארץ. הממלכה הבאה אחרי הממלכה הביבלית היא הנושא היום. הממלכה הזאת תהיה פרס, או איראן, ממלכת הכסף המוזכרת כאן. תהיה מלכות נחושת שלישית אשר תשלוט על כל הארץ. הממלכה השלישית היא גם לשלוט על כל הארץ. ואז זה מדבר על הממלכה הבאה. ותהיה הממלכה הרביעית חזקה כברזל, כי הברזל נשבר או מכניע את כל הדברים, וכברזל השובר את כל אלה ישבר ויחבור. תמונה זו של הממלכה הביבלית תימשך עד שתרד אבן מתוך ההר. האבן הזו היא ייצוג של מלכות אלוהים עלי אדמות, או בן אלוהים עצמו, אשר ישמיד כל ממלכות שתתנגד לו ולישראל. בבלה, שהתחילה בזהב, אחר כך פרס שהיא כסף, אחר כך פליז, ברזל, ולבסוף ברזל מעורב בחמר טיט. 10 יבהונות או מלכים אלה נהרסים. ובימי המלכים האלה יקים אלוהי השמיים ממלכה אשר לעולם לא תשמד, והמלכות לא תישאר לשאר האנשים, אלא תשבר ותקלה את כל הממלכות הללו, והיא תישבר. לעמוד לנצח. בשנה הראשונה לבלי שיצר מלך בבל חלם דניאל חלום ומראות ראשו על משכבו, אז כתב את החלום וסיפר את סכום הדברים. דניאל דיבר ואמר, ראיתי בחזוני בלילה, והנה 4 רוחות השמיים התערבות על הים הגדול. הנה 4 רוחות המגיעות מ4 כיוונים קרדינליים של המצפן, חותרות על הים הגדול וגורמות לגלים לצאת החוצה. התרחשה מהומה גדולה. זה אומר שסופה נראתה, והיא גלים רעימו. ו4 חיות גדולות עלו מן הים, שונות זו מזו. הראשון היה כאריה, והיו לו כנפי נשר, ראיתי עד שנקטפו כנפיו, והתרומם מן הארץ, ויעמוד על הרגליים כאדם, עולבו של אדם ניתן לו. זה, נראה שזה מתאר כרוב קדום. תיאורים כאלה של קרובים נוכל לראות במוזיאונים מאשור ובבל העתיקה ששלטו על האימפריה הביבלית. והנה בהמה אחרת, שנייה דומה לדוב, והיא קמה מצד אחד, והיו לה 3 צלעות בפיה בין שיניה, ויאמרו לה כך, השיניים. החיה, קום, תאכל הרבה בישר. דוב היה החיה השנייה שראה דניאל יוצאת מהים הגדול באמולה גדולה. זו פרס או איראן שרשו את אימפריית בבל. מי היה אמור לרשת את הדוב? אחרי זה ראיתי, והנה אחר,
כמו נמר, אשר על גבו 4 כנפי עוף, גם לבהם היו 4 ראשים, והשלטון ניתנה לו. אחרי זה ראיתי בחזיונות הלילה, והנה חיה רביעית, איומה ונוראה, מפחדת, וחזקה מאוד, והיו לו שני ברזל גדולות, היא אכלה ונשברה, ותקעה ברגליה את השאריות, שאר החיות הללו, והיה מגוון מכל החיות אשר לפניו, והיו לו 10 קרניים. הבטתי בקרניים, והנה עלתה ביניהם עוד קרן קטנה, שלפניה היו 3 מהקרניים הראשונות שנקראו בשורשים, והנה בקרן זו היו עיניים כעיני אדם, פה מדבר דברים גדולים. הקרן הקטנה זו היא החיה או האנטיקריסט, האיש שהופיע בין 10 הקרניים או 10 המלכים האלה בסוף העידן, ויצא מחיית הברזל הנוראה הזו. מה זה האימפריה הזו? להרהר. משהו יקרה ל3 החיות הראשונות האלה, בבל, פרס, או איראן, וג'וון טורקיה כחלק הפליז נקרא בעברית המקורית הוא ג'וון. מה זה ג'וון? טורקיה. מדוע התנ"ך מדבר על האימפריה הפרסית בעיראק, איראן וטורקיה? האם האנטיקריסט יהיה מאיראן או מטורקיה? כן אולי. הבטתי אז בגלל כל המילים הגדולות שדברה הקרן, ראיתי אפילו עד שאחיה נהרגה, החיה המסוימת של אחרית הימים, וגופו הושמד וניתן לסר יפה. באשר לשאר החיות, 3 האחרות, ביבל, פרס, טורחי, נשלטו עליהן, אך חייהם התארכו לעונה ולזמן. אני דניאל התאבלתי ברוחי בתוך גופי, ומראות ראשי הטרידו אותי. התקרבתי אל אחד מהם, אחד מהמלאקים שעמד ליד, ושאלתי אותו לאמיתות כל זה, מה זה אומר? אז הוא אמר לי, וגרם לי לדעת את פירוש הדברים. החיות הגדולות הללו, שהן 4, בבל, פרס, ג'וון וממלכת הברזל, הן 4 מלכים, או ממלכות, אשר יקומו מן הארץ. אבל קדושי עליון ייקחו את המלכות וירשו את המלכות לעולמים, עידן, לעולם מועד, עידן הדורות. מי הם הקדושים האלה? נוצרים ויהודים ובנו של אלוהים. עשה בהיר נקה את החצים, אסוף את המגנים, יהווה בעצמו, הקים את רוחם של מלכי עמדי, איראן, כי רצונו נגד בבלה, איראן, עיראק, טורחי, להשמידה, כי זו נקמת נקמת מקדסו. אז, אנו רואים הרס של האומות המוסלמיות שהתקפו את ישראל במהלך מלחמת העולם השלישית. איראן, טורקיה, ערבים, פלסטין יורסקו על ידי אלוהי ישראל ויהודים כך. ואז נמחצו הברזל, הטיט, הנחושת, הכסף והזהב, והפכו לימוץ מגורן הקיץ. הרוח נשאה אותם, שלא נמצא מהם זכר. והאבן הפוגעת. התמונה הפכה להר גדול ומילאה את כל הארץ. כל הנופל על האבן הזאת ישבר לרסיסים, כל מי שהוא נופל עליו ימחץ. ישוע הוא בן האלוהים, אבן יקרה שהונחה בישראל על ידי אלוהים, אבן פינה. והיה ביום ההוא ועשה את ירושלם הם סופית אבן מאוד מאוד לכל העמים, כל אשר הוריקה בוודאי יקצר לגזריה וכל גוי הארץ יכעסו עליו. אז, זה על מלחמת העולם השלישית הקרובה. מה לגבי ההרס הקרוב של צפון קוריאה ודרום קוריאה? באזור המזרח התיכון היו 19 ספינות מלחמה אמריקאיות, 7 במזרח הים התיכון ועוד 12 נמתחו במורד הים האדום, על פני הים הערבי ועד למפרץ הפרסי. אמריקה הגבירה את נוכחותה הצבאית באזור לאחר התקפות חמאס על ישראלים בישראל כדי להרתיע את איראן מהרחבת המלחמה לשכסוך אזורי ולגבות את ישראל בהתקפות הקרובות של ישראל על מתקני הגרעין האיראניים שהוקמו באיראן על ידי רוסיה. ספינות מלחמה אמריקאיות ועם האדום ירטות טילים נכנסים שנורו לעבר ישראל מאזורים בתימן בשליטת המורדים החותיים הנתמכים על ידי איראן. ישנן 31 ספינות מלחמה אמריקאיות כבר פרוסות כדי להגן על ישראל. 19 ספינות מלחמה אמריקאיות באזור, 7 במזרח הים התיכון ועוד 12 נמתחו במורד הים האדום, על פני הים הערבי ועד למפרץ הפרסי. כיום מוצבים באזור כ-30,000 חיילים אמריקאים. ההסלמה זו במזרח התיכון גורמת לצפון קוריאה, בתמיכה מרוסיה, לתקוף את דרום קוריאה ואמריקה. לרוסיה יש חוזים צבאיים עם איראן, היא הולכת להגן על איראן. לכן האזור הזה נמצא על סף מלחמה. מנהיג צפון קוריאה הורה לציבאו להשמיד בסודיות את ארצות הברית ודרום קוריאה על ידי גרעין אם היא תגרע. אז, איזו מדינה ואיזה משטר יושמד? צפון קוריאה או דרום קוריאה? שניהם. אמריקה או רוסיה? אירופה קודם, אמריקה אחרי. איראן? לא, רק מתקני הגרעין האיראניים. ישראל? לעולם לא. ישראל ניתנה ליהודים עבור רכושם הנצחי. משטרים גורמים לעוני ולא אתאיזם. אלוהים הורס אותם. חזרו בתשובה וחיו חיים קדושים באמצעות אמונתכם בבן האל ישוע, ותראו כיצד אלוהים ישמיד את כל המדינות המוסלמיות הללו הנקראות בבלה, שמתכננות לתקוף את ישראל בקרוב.
ישנן 31 ספינות מלחמה אמריקאיות כבר פרוסות כדי להגן על ישראל ולתקוף את צפון קוריאה ורוסיה. האם תשרוד? האם 20% האוכלוסייה הנוצרית ישרדו בדרום קוריאה? אלוהים הורס משטרים כדי לשחרר אנשים אפילו מסכנה פוטנציאלית. בואו לצפות ולהיות מוכנים לפגוש את בן האלוהים ואת המוות בכל יבשת במצב עני וקדוש, כי רק הנוצרים מצדיקים ירשו את מלכות האלוהים. אמן.